רק שאלה, שאלה. נסיעה בשבת. אומר רב משה פיינשטיין, תסתכלו בבקשה בדף. נשאלתי מהרב נפתלי קרליבך מדטרויט. אם יש איסור לפני עיוור להזמין אנשים שיבואו להתפלל בשבת בבית הכנסת שידוע שיחללו שבת ונשיאה במשין. רב נפתלי קרליבך היה רב בדטרויט בארצות הברית. שיש בה אנשים שנושאים בשבת, והוא רוצה לדרבן אנשים שיבואו לתפילה. במילים אחרות הם יישאו בשבת. והוא שואל את רב משה פיינשטיין אם זה מותר. אומר רב משה פיינשטיין, וישבתי, זה להזמין את הרחוקים באופן שאי אפשר שיבואו בלא חילול שבת, ודאי אסור. ועוברים על לפני עיוור, ועוד גרוע מאיסור לפני עיוור, שהרי הוא עוד באיסור מסית. יש שני איסורים, אתה אומר לרב קרליבך, אם אתה מזמין מישהו שגר רחוק, אתה תעבור על שני איסורים. איסור ראשון תעבור על לפני עיוור, כי בגללך הוא נוסע בשבת. אז אתה תעבור על לפני עיוור. איסור שני, אז איסור ראשון אתה תעבור לפני עיוור. איסור שני, אתה תעבור על מסית. מסית זה כשאתה אומר לאדם, תעבור עבירה. ואם אתה אומר לו סע בשבת, אתה בא להתפלל, אתה יודע שהוא גר רחוק, ואין לו אפשרות ללכת ברגל, אתה בעצם אומר לו סע. ואתה עובר על מסית. נראה את סוף דברי רב משה פיינשטיין. ואיסור לפני עיוור יש אף בעיניים רחוקים כל כך. אם ידוע שהתעצלו ללך ברגליים ואיסור במשין, אבל איסור מסית לקה בעיניו רחוקים. אבל אם הוא גם קרוב, הוא יכול ללכת ברגל, אז אתה לא אומר נוסע בשבת, כי הוא יכול ללכת ברגל. אבל אם בסוף הוא יתעצל ויקח את האוטו, אתה עובר על לפני עיוור. לכן לפי רב משה פיינשטיין, אם בסוף המילואימניק הזה ייקח את האוטו, אתה תעבור על לפני עיוור, אתה לא יכול להזמין אותו. כי אני מסתכל על התוצאה. ואם בסוף התוצאה היא שבגללי נסעו בשבת, אני עובר על לפני עיוור דאורייתא. לכן אי אפשר להזמין את המילואימניקים אם יש סיכוי שהם ייסעו בשבת. לפי רב משה פיינשטיין. זה רב משה פיינשטיין שהוא נפל לתשובה. רב נפתלי קרליבך, that was in Detroit. And he wanted to encourage people to come on Shabbos. There are two, if it lives far away, and because of you, you will take the car, because of you, you will take the car. So you are over two Yisurim. Both Lifnei Iver and both Mesit. Because you tell him, make an Aveira. Because you invite him, it's clear that he will take the car. So you really tell him, make an Aveira. So you're over two Yisurim. If he lives nearby, like the Nachash was telling Isha, eat from the app, run free. אם הוא גר
it is new time, you don't tell him to drive on Shabbos. So he will be over only the Isur of Lifnei Iver, if in the end he would take the car. Therefore, according to a Moshe Feinstein, you are not allowed to invite the Miluimnik in Beit El if there is a chance that he will take the car. Because if in the end he will take the car, you'll be over the favor. לכן אתה לא יכול להזמין את המילואימניק אם בסוף יש סיכוי שבגללך הוא לקח את האוטו. יש בתי כנסת בארצות הברית שלמטה מתפללים ולמעלה עושים תוכניות לילדים. אז לקחו אישה מבנות הקהילה שהיא תעביר למעלה את התוכנית. והיא הביאה את התוכנית מצויה, ולאט לאט היא ראתה שבאים עוד ילדים ועוד ילדים, כי הם שמעו מהחברים שלהם שהתוכנית מצוינת, אז באים עוד חברים ועוד חברים, והם גורמים לאבא להביא אותם לבית הכנסת, ואבא בינתיים מתפלל למטה, והילדים נמצאים למעלה. אבל הם באמת באו בגלל התוכנית הזו. היא שלחה מברק לרמושה פיינשטיין. מה היא צריכה לעשות? ורמושה פיינשטיין כתב לה, שלח לה עוד לפני שבת מברק, את צריכה להתפטר כי את עוברת על לפני עבר. כי את מלמדת ילדים שנוסעים בגלל זה בשבת. היא אפילו לא הזמינה אותו, אבל היא מלמדת אותה, יש קשר. אז ממילא זה עשו. בקיץ נוסעים לבונגלוס מחוץ לניו יורק, כי בניו יורק מאוד חם. לא היה להם איפה להתפלל, אין בית הכנסת בבונגלוס הזה. והלכו לאיזשהו יהודי לא דתי, אמרו לו, אנחנו סוחרים כסף, ואתה מפנה את הבונגלוס שלך, תן לנו להתפלל שם בשבת. והוא בשבת נתן להם להתפלל שם. הלך לחדר צדדי, נתן להם את החדר הגדול להתפלל. הם שמו לב שאחרי התפילה הוא סוגר את האור. אז הם באו אליו, אמרו לו, אנחנו נשלם לך את כל החשמל לכל השבת, אבל אתה לא סוגר את האור. יהודי. אמר לי, שום בעיה. גילו שהוא באמת לא סגר את האור מיד כשהם הלכו, הוא סגר את האור שעתיים אחר כך. שאלו את המוישה, אמר שכל אחד יתפלל בבית, כי תפילה בציבור זה דרבנן, אבל לא יעברו על לפני עבר דאורייתא. Moshe, everything depends on the result. And in the result, it takes the car because of you, you're not allowed. לכן, בסופו של דבר, אסור לך להזמין את המילואימניק, אם בסופו של דבר, הוא ייסע בגלל חלק. שאלה שנייה, שיטה שנייה, רב שלמה זלמן אוירבך, מורי ורבי. יש חקירה בשדה חמד. מה קורה אם העיוור הולך כל יום ברחוב מסוים? יום אחד מישהו שם את האבנים כדי שהוא ייפול, ובאותו יום הוא לא הלך. האם הוא עבר עד לפני עיוור או לא? הוא שם את כל, רק הוא בסוף לא נתן. האם הוא עבר עד לפני עיוור או לא עבר עד לפני עיוור? רב שלמה זלמן אומר, הוא עבר, כי הוא שם מכלול. אמרו שפיינשטיין אומר, הכל הולכים לפי המסקנה, הוא לא עבר. אומר רב שלמה זלמן, אם אתה תגמין את הילד שלך שהוא דתל"ש, ותגיד לו, בוא לפני שקיעה, ואני רוצה שתישאר בבית, ותהיה פה כל השבת, ואתה מכין לו חדר, אתה שם שוקולד בחדר, שיהיה לו נחמד. ובסוף הוא מחליט ללכת. אז הוא שם את המכשול ולא אתה שם את המכשול. ולכן אתה לא עובר על לפני עיוור לא תיתן מכשול. כי הוא החליט ללכת, והחזרה היא לא חלק מהזמנה. אתה לא אמרת לו לך, אתה אמרת לו תישאר.
והחזרה היא לא חלק, לכן אתה לא עובר. אז אם אתה תלך במילואים לי כזה ותגיד לו בוא ברגל ואני חזרה מלווה אותך ברגל, אתה אמרת לו בוא ברגל, הוא החליט לקחת את האוטו, אז הוא שם את המכשול, לא אתה שם את המכשול, שאפשר ללכת ברגל כמובן בתוך ביתר, לכן יהיה מותר להזמין אותו אם אתה תגיד לו מפורש אני רוצה שתבוא ברגל. ואם הוא מחליט לקחת את האוטו זו החלטה שלו ולא שלך, אז אתה לא עברת על לפני עיוור. Says Rav Shlomo Zalman Orbach, if you tell the son of his off the way, come here to the whole Shabbos, come before Shkia, be with us the whole Shabbos, and he decides to leave, and you give him a room. And you put chocolate. So if he is putting the mikshol, you're not putting the mikshol. And according to Rav Shlomo Zalman, if you put the mikshol, even if the Ifer didn't fall, you're over. So he put the mikshol, not you. You're not over the Ifer. You can't invite him to the morning, but you can invite him to the night. And the going back is not part of the invitation. You didn't tell him go back. You told him the opposite. יש מחלוקת גדולה בין התלמידים של רב שלמה זלמן, האם צריך שיהיה סיכוי ריאלי או לא צריך שיהיה סיכוי ריאלי שהוא יישאר. עד כאן שיטה מספר 2. שיטה מספר כן, הרב לי אוקיי. אם אתה מזמין מה? שאפשר לקנות, זה רק דין בחפצה, אבל לא כשמדבר על לא חפצה. נגיע לזה כשנדבר תכף על כלי לא טובול. הלאה. שיטה מספר 3, שיטה בודדת, אבל מאוד מעניינת. המשה בייס. המשה בייס אומר, כל האיסור הוא רק איסור דה רבנן, אבל לא איסור דה אורייתא. בגללך הוא נוסע. אומר רב משה בייס, ההגדרה של דאורייתא זה רק אם בלעדיך העבירה לא יכולה לקרות, כמו בנזיר שיש נהר באמצע, אתה מצד אחד, בלעדיך הוא לא יכול להגיע ליין, אבל פה הוא יכול לקחת את האוטו ולנסוע עד ההורים ולחזור גם אם הם לא הזמינו אותו. לכן העבירה יכולה לעשות בלעדיך. לכן זה רק איסור דרבנן ולא דאורייתא. כלומר, לפי רב משה פייס ורב שלמה זלמן, השאלה אם זה יעשה בלעדיך או לא יעשה בלעדיך. לפי רב משה פייס, השאלה אם זה יכול לעשות בלעדיך. ולכן זה רק איסור דרבנן.
שאסור לפי השח מדין תוכחה, ויש לנו שאתה מזמין אותו לסעודה, ואתה מראה לו את האמת תורתנו הקדושה, משה האמת ותורתו אמת, והוא רואה את הילדים שלך, כמה הם מפונחים, וזמירות, ודברי תורה, זה תוכחה, אתה נותן לו תוכחה, ממילא זה מותר. לפין החל מרבו שבייס, מותר לך גם להזמין אותו בבוקר. רבו שבייס is claiming that all we're discussing is only the rabbanon and not the right. And the reason why we are discussing only the rabbanon and not the right is because the Avera could be done without you. It's not like Nazir. Nazir, there is a river. Without you, you cannot come to the wine. Here it can be done without you. Because it can be done without you, therefore it is the Rabbanan. And the Rabbanan is asur only because of tochecha, like the shah. You are giving tochecha when you invite him. Tochecha is not only to say no, no, no. Tochecha is to show him the emes. You invite him, you sing zmiros, you dance with him, you say divrei Torah. That's giving tochecha. Therefore, it's enough. Therefore, you can invite him even for Shabbos morning. Shita Revi'it, Harav Sternbuch. Mutar lecha להזמין אותו כלפני עיוור, תלוי בין כוונתך. אני חושב שזה חידוש עצום ולכאורה זה נגד השולחן ערוך, לכאורה. אם אתה לא מתכוון לעשות לו רע, אתה לא עובר על לפני עיוור, כמו ניתוח פלסטי. שאם אתה לא מתכוון לעשות רע, אתה לא עובר על חובר. ומכיוון שאתה לא מתכוון לעשות רע, אתה רוצה קשר עם הבן, אתה רוצה להחזיר אותו בתשובה, אתה מתכוון לעשות לו טוב, אתה לא עובר על לפני עיוור. לכאורה אני לא מבין, כתוב בשולחן ערוך שאסור לתת אוכל למי שלא מברך. עכשיו אתה רוצה לעשות את זה מדין הכנסת אורחים, אתה לא רוצה לעשות את זה משום רע, אז למה זה אסור? אבל זה לא לעשור לו להתקדם בעבודת השם? לא, אבל אני אומר שהנקודה העיקרית זה אם יש לך כוונה טובה. לא במדין רב שלמה זלמן שאתה עוזר לו ולא מזיק לו. הוא בא מצד זה שלפני עיוור צריך כוונה רעה. כל מיני כוונה רעה, אני נותן לו אופן שהוא רע, כי זה לא כוונה רעה. הוא לא, זה לא רב שלמה זלמן, האם אתה מזיק לו או מציל אותו. הוא משווה את זה לניתוח פלסטי, זה דין למחשבה. According to Rav Sternbuch, and again, no one agrees to him, לפני עיוור is only when you want to do the bad thing to the man. But when you want to do the good, there is no need to favor. And here you don't want to do bad, you want to thank him for the miracle. I don't understand, because according to that, you can even give it out of bracha. You don't need to make him bad, and the Shulchan Aruch doesn't disagree. So I don't know how Rav Sternbuch will explain the Shulchan Aruch. Ken, Rabbi. Ken, but זה רק הסביר למה זה טוב. אבל הנקודה העיקרית היא, שיסוד האישו הוא דומיה דעיוור שמכשילו, אבל אם כוונתו לטובת עצמו לא נקרא מכשול. גם בברכה אני עושה את זה לטובת עצמו, אני עושה את זה לטובת עצמו, הוא משווה את זה לניתוח פלסטי. כן, מי זה עצמו? מה? הבן אדם שאתה עושה את זה בשבילו, הבן אדם שאתה בשבילו נותן. אתה עושה את זה לטובת עצמו. אתה רוצה לתת... הכוונה שזה עוזר לו, שזה מתקדם לו, שזה... כן, כי אתה רוצה לכבד אותו. זה עוזר לו בכבוד, זה עוזר לו בתשומת לב. זה עוזר לך שאתה רוצה לכבד אותו. אני לא חושב, אני חושב שגם זה עוזר לו. זה גם עוזר לו. אתה נותן לו הרגשה של משפחה, אתה נותן לו הרגשה טובה. כן. מה? Is it clear that the plastic surgery is not Nisir HaKavala? You want to say that
plastic surgery is allowed according to most foreskin, Ramosha says, because you don't, you're not over chovel. Because chovel is only when you want to do bad, and here you don't want to do bad. And he compares the ifnei iver to chovel. Hala, Rabotai, I want to continue, yes. זה לא מצווה הבא בעבירה, הוא אומר שאין את ההגדרה של המצווה. זה ההגדרה של העבירה, הוא אומר זה לא עבירה בכלל. ניתוח פלסטי, זה לא עבירה. אותו דבר כאן, ההגדרה של העבירה זה כשאתה מתכוון רע. פה אתה לא מתכוון רע, זה לא ההגדרה של העבירה. זה לא מתכוון אותו לדעה, כי אתה לא מתכוון לעבירה לא קיימת. עבירה רק כמה כשאתה מתכוון לעשות רע, אתה לא מתכוון לעשות רע. כלי שלא תבול, רבותיי. מה? לפי שיטת הבת, ולא לפי שיטת המגן אברהם בעתז. הלאה. לפי הכלי שלא תבול. אומר רב שלמה זלמן אורבך, האם כלי שלא טבול הוא חפצה של איסורה או חפצה של היתר? האם לטבול זה דין בגברה או דין בחפצה? אם כלי שלא טבול זה חפצה של איסורה, אסור לי לתת לחילוני כלי שלא טבול. אבל אם כלי שלא טבול זה חפצה של היתרה, רק לי יש חובה לטבול אותו. זה דין בגברה, זה לא דין בחפצה. אז אפשר לעשות קלילה, ואם יהיה זה לא בטוח ב-100% שהאיסור יעשה, אין לפני עיבר. כמו שבית הלל מתיר לתת פרה בשביעית, כי יש סיכוי קטנצ'יק שישחטו אותה ולא יעבדו איתה. אז מכיוון שפה יש סיכוי קטנצ'יק שהחילוני הזה לא ישתמש לעצמו, אלא ייתן את זה בתור מתנה לדתי, לכן אתה יכול לתת לו. אבל אם זה חפצה של איסורה, אין כליה ואסור. ורב שלמה זלמן נשאר בספק. אם זה חפצה של היתרה או חפצה של איסורה. רב שלמה זלמן ספק. כלי שלא טבול, זה חפצה של איסורה או חפצה של היתרה. אם זה חפצה של איסורה, that is one beam out. If it's chepta של היתרה, and there is a small chance that he won't use it himself, he will give it to someone religious, and therefore there is no problem, you are not over lifnei iver. We see that you are allowed to give a cow in Shemitah, because there is a small chance that it may took it for Shemitah, and not for working. נקודה אחרונה, לנקודה לדיינות לא מגיע, ופה הוא נעשה את המידות. אומר הרב קוק במוסר אביך, יש לפני עיוור גם במידות, ואם אתה גורם למישהו לכעוס, יש לפני עיוור. תראו בבקשה מה הוא כותב. לעניות דעתי נראה שיש איסור לפני עיוור גם במידות. אף על פי ששמעתי משמי דגברא רבה, הוא לא אומר מי זה, אבל הכוונה היא לרב ישראל מסננטר, שאין במידות משום לפני עיוור, לא אדע מה הייתה טעמו של דבר, שהרי גם ביצה שאינה הוגנת יש איסור מכשול לפני עיוור. אז יש מחלוקת בין הרב קוק לבין רב ישראל סננטר, האם יש לפני עיוור במידות או לא. לפי מה שלמדנו בשבועיים האחרונים, אני רוצה להגיד שזה תלוי בחקירה של רב משה פיינשטיין, החקירה הבסיסית, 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 בלפני עיוור. איף לפני עיוור, הכוונה היא אני עושה לך רע, כי תעמיש בעולם הבא, אז גם מי שכורס נעמש בעולם הבא. אז ממילא יש לפני עיוור, וזה מה שסודר הרב קוק, לכן הוא משווה את זה לעצה שלא טובה. אבל אם לפני עיוור, הכוונה היא אסור לי לייצר איסורים, כי איסורים יוצרים טומאה בעולם. מידות לא רואות לא יוצרות טומאה בעולם. זה דין בגבר, זה לא דין בחפצה. לכן אין לפני עיוור. לכן אני רוצה לטעון שהרב ישראל מסננטר סובר שזה ייצור טומאה בעולם, והרב קוק
סובר שזה לגרום לו לעונש. לכן הרב קוק אומר שיש איסור, וזה אומר שאין איסור. וזה מחלוקת בין רב קוק ומוסר רבי חיים רבי ישראל מסנת. If you have different either in middle or sanat. Rav Kook says yes, and Rav Yisrael Misalantio says no. And according to what we explain, I want to say that at the Hakira promotion, if the idea that I'm doing to you badly, because you will be punished by Olam Abba, if you are angry, you will be punished by Olam Abba, I'm doing to you bad. But if the idea that I'm increasing Tuma in the world, bad middos doesn't decrease Tuma. Therefore, the one belief neighbor, and this what holds Rav Yisrael Misalantio. מה? הנשיא יצא שאינה הוגנת, זה לא קשור. מה? לא, זה הרב מוישה מסכים. בגלל שהרב מוישה אומר שזה לא קשור. זה דין מיוחד. הוא אומר באיסורים, כשאנחנו מדברים על עבודת השם, זה גדר אחר. הוא מסכים שלפני עיוור לא תיתן מכשול בפשט הפסוק, זה נובע מזה. כי הוא מבין שאין חילוק, לא, כי הרב קוק מבין שאין חילוק בין עצה שאינה הוגנת לזה. הוא מבין שגם איסורים זה עצה שאינה הוגנת. אבל הרב מוישה פייטן לא מקבל שאיסורים דומה לזה. הנה, תזכר בדיברות משה. הוא אומר שבאיסורים, הוא אומר שעונש בעולם הבא זה לא נקרא עונש. עצה שאינה הוגנת אתה מפסיד בעולם הזה. לא הבנתי, מה? עשי יצא של ההוגנת, זה לא איזה סניף קטן, זה הגדרה הבסיסית של הבין, חוץ מי... אבל אתה מזיק אותו בעולם הזה. אבל משה פיינשטיין טוען שהשיטה השנייה אומרת שעונש בעולם הבא לא מוגדר אזעקה, לא מוגדר מה זה. אז גם מידה שאינה רואה שהוא יקבל עונש בעולם הבא, זה לא נקרא מה זה. לכן זה לא קשור לעצה שאינה הוגנת. מה ההגדרה? ההגדרה הגדרנו, משה הגדיר. יש שני דברים. מה? לא, למה שאומר, באיסורים זה לא נובע מדין עונש בעולם הבא. זה נובע מדין שאתה מגדיל טומאה בעולם. ויש לך אי-דין שאתה צריך לחלל, לא לחלל שבת, אתה צריך לדאוג שהשני לא יחלל שבת. ולכן הוא לא ישווה את זה לעצה שאינה הוגנת. רב, מי אומר שמידות לא מרבות טומאה בעולם? איפה החידוש השני? סליחה? מידות לא מרבות טומאה בעולם? אני חושב שלא. אם אני זוכר נכון, אני חושב שלא. על מה נחרב? אני חושב שלא. הבית, על מידות, לא? אני חושב שלא. מה, זה לא, להחריב את הבית זה לא מרבית טומאה בעולם? אני חושב שזה גורם רע מאוד. אבל אני חושב שגדרים של לאווים הם גדרים של טומאה. אני חושב שזה לא טומאה. מה, מאיפה הטומאה הזאת? אני חושב שאסור לכעוס. לא באתי לרגע להחשיג את זה, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. מה, אבל איפה הרב גרל, מה מגדיר תומה בעולם ומה לא מגדיר תומה בעולם? אני חושב שלאווים מגדירים אותה. איפה מצאנו את זה? בגלל שלכעוס זה לא איסור, אתה לא עובר על אחד מיסורי התורה. אתה לא מדמה לקדוש ברוך. יש מידות שכן יש בהם איסור. אבל אתה לא עובר על אחד מיסורי התורה. מה? אתה לא עובר על אחד מיסורי התורה. רק מה שעובר עליו יש בו מגדיר תומה, איפה ראינו את זה? ככה אני חושב. ככה אני רוצה להסביר את רבי ישראל מסלנט. אפשר להסביר את רבי ישראל מסלנט הרבה יותר פשוט. שמה? לא, כי הוא דיבר באופן כללי, כמו שמתרצים אותו על הגמרא של ברבונה וכולי. תגיע. לא, אז אני אומר, זה... אז הרב אומר, המקור לזה שמידות לא מרבות תומה בעולם, הרב חושב שרק לאווים מרבים תומה בעולם. לכן אני אומר שאם זה מצד זויין יש בעולם הבא, אז פשיטה שזה אסור, וזה מה שהרב קוק טוען. לכן הוא משווה את זה לעצה שאינה הוגנת. אבל אם זה מצד זה, אני חושב שזה לא דומה. אם אבים בעמידות, אני חושב שלפי רוב השיטות, זה מדין שאתה לא מדמה לקדוש ברוך הוא, ויש לך חובה להידמה. אבל זה לא מדין לאו. כן, זה מחלוק. אבל לפי רוב השיטות, לא לפי כל השיטות. מה? אז ממילא, לסבור כמו הרב קוק. הרב קוק, לסבור. או שהוא יסבור כמו השיטה השנייה ויגיד שיש לאווים, או שהוא יסבור כך. אנחנו באים להסביר רק את רבי ישראל מסננת, למה הוא אומר שאין? הוא סובר שזה לא לאו. מה? לא כזה גדולה. אז הוא סובר כמו השיטה שזה לא לאו. מה? הוא לא מדמה לקדוש ברוך הוא, אתה לא עושה את השליחות שלך בעולם. אדם שמבטל את זמנו, לא עובר שום איסור. המבטל את זמנו, אני אתן לו הוכחה מאוד גדולה. כי הוא לא עושה את שליחותו בעולם. שליחותנו לקדש שם שמיים ולהידבק בהשם.
מי שקודם ומי דבק בהשם, אין לי שום בעיה לתת לו תוכחה. אבל טומאה הוא לא מרבה בעולם. לשיטות שסוברות שעוברים על לפני עיוור כשגורמים כעס. כן. אז איך מוכיחים אדם? אולי הוא יכעס? זה נגיע כשאין לנו זמן עכשיו, כשנגיע לרעיונות השונות. כשמישהו רוצה להעסיק בנו. אנחנו עושים משהו ש... נדבר על זה בעוד שבועיים. אז אנחנו נותנים את השיעור האחרון, כשניתן את השיעור האחרון של הזמן על כיבוד הורים, נגיע לגמרא שהוא חתכנו את המכנסיים, ושם חתכנו את הבגדים, ושם נדבר על זה. ולכן אני רוצה לטעון שזה חלק מהחקירה שאתם פה בטבלה, ארבע נפקמינות, שלוש דיברנו פעם שעברה, והפעם ארבע נפקמינות בחקירה של המוישה, שהיא חקירה מאוד יסודית לדעתי ולפני עבר. יהי רצון. לפני עבר בעצם מבוסס על ערבות, על זה שהחשוב לי לא רק אני, חשוב לי השני, ואני צריך לדאוג שהשני לא יעבור עבירה. יהי רצון שנתחזק כולנו בכלל ישראל, בערבות, באהבת כל יהודי ויהודי, אמן.